הקיץ בא ושוב זה חם, אך היום החום הפך בלתי אפשרי. מידות החום עלו והגיעו היום לשיא של יותר מ-40 מעלות בכל חלקי הארץ. אולם גם שרב כבד לא ימנע מהישראלים להגיע למקום שמושך אליו תיירים מכל העולם. מצטלמים, משתספים, בתוך המים, מחוץ למים, כן, וואי, יחצו אותנו מלא. 31 מעלות במים וריבוי של מדוזות בכל זאת לא מנעו מהמתרחצים להשתכשך. על אף אזהרות חוזרות ונשנות של מגן דוד אדום לשהות בעיקר בצל ולהרבות בשתיית מים, הרוחצים קפצו על ההזדמנות לתפוס קצת שמש וצבע ביום שכזה. חם, רוצים מים. חם מאוד, רצינו מים, אנחנו ירושלמים, אין לנו ים. ממשיכים מזרחה מתל אביב, אך מזג האוויר לא בהכרח משתפר. כשבירושלים תושבי גן החיות התנכי מצאו היום גם הם פתרונות דומים להצטנן. תראי, הם אוכלים פירות. מזה שנים בגן החיות התנכי ערוכים להתמודד עם מזג אוויר חם במיוחד. כמו בכל שנה, במזג אוויר שרבי והביל, עשרות מתנדבים ירדו לשטח וקיררו את החיות באמצעות קרטיבים צוננים של ירקות קפואים ורחצה במים. ובעוד שהשמש קופחת, המזגנים עובדים במרץ. ביקוש החשמל עקב החום הכבד שבר היום גם הוא שיא חדש. ניצול יצור החשמל הגיע היום ל-99% שהם 11,800 מגוואט, והותיר רזרבה פנויה של כ-100 מגוואט בלבד. מחר אנחנו עדיין מבקשים מהציבור בין 12 ל-5 לא להפעיל מוצרים זוללי חשמל כמו מכונות כביסה, מייבשי כביסה, מדיחי כלים, ולכן אנחנו כן בכוננות. עד שלא נעבור את הקיץ ולא נוכל לסמן וי על קיץ בלי הפסקות חשמל, נהיה דרוכים. שר האנרגיה והמים שב ומזהיר מפני צריכה מוגברת, כשמשרדים ממשלתיים כבר משמשים דוגמה. משרד האוצר, שקיבל התראה מחברת החשמל על אפשרות להפסקת חשמל היום, החליט לערוך הפסקת חשמל יזומה בין השעות 2 ל-4 אחר הצהריים, כדי להקל ולו במעט על העומס הכבד. בשנה הבאה עדיין יהיה משבר בקיץ, שנצטרך לטפל בו. לא יהיה כושר ייצור מספיק. בשנה שאחריה, ב-2014-2015 והלאה, המצב יהיה הרבה יותר טוב. גל החום הכבד ועומסי החום הקיצוניים צפויים להימשך עד סוף השבוע, כך האזהרות על שמירה על כללי בטיחות בשמש ועל צריכה נבונה של חשמל נותרות בעינן. אולם לא רק הסכנה של הפסקת חשמל מרחפת מעל ראשנו, אלא גם השלכה נוספת שתורגש היטב בכיס. כתוצאה מפגיעה אנושה ביבולים החקלאיים, עליית מחירים נוספת ובלתי נמנעת כבר בפתח.